אוקיי, בשק ב-345 יש אנשים. חכה שנייה, אולי לי זווית. כן, אני רואה. הם מתקדמים לעברנו, לדעתי. תעלה קצת על הסלע, תעלה קצת על הסלע אולי. הסלע למעלה? כן, הוא פה ממני. אני יכול לפגוע בו האמת, אבל... תפגוע בו, הוא בשק? אוי, ירה בי. הורדתי. ירה בי. מי ירה? הוא, שניהם. בשק? כן. אה, לא, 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 למעלה. למעלה, ב... נו. תירה עליו, תירה עליו, תוציא תירה עליו. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. בוא אליי, בוא אליי, נעשה אחרי זה. שיט, אחי. כן, אתה ראית אותם? הם ב... הם ירו עלינו מהשק, וגם למעלה ירו עלינו. לא, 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 בסלעים ב-E. לא, גם הזה ירה עליהם. שניים ירו עליהם. אתה בטוח? כי זה שם. כן, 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 ראיתי, ראיתי את הפלאש שלו. הנה הוא יורד. אחד מת. נייס, אחי. יש עדיין אחד על הגבעות. יאללה. ממש חזרה לבתים האלה. כן. רימון השען. אתה זרקת? לא. משמאל, משמאל, אחי. הולי פאק, אחי, ראינו אותם. זה למה לא זורקים רימון השען, אחי. אוקיי, הוא למעלה, הוא למעלה. 300 לדעתי. בגבעות, אני סוגר עליו. אני לא באמת רואה אותו, אני הולך לכיוון. אני אקפוץ אולי? אוקיי, אוקיי, אחי. תחפה עליי, סתכל על איפה שאני. אני מסתכל. איפה שהוא פה. הנה, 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 מצד ימין, מצד ימין אליך. מאחורי העץ, הוא עולה למעלה, הוא עולה למעלה, הוא ממש מעליך, חכה. אל תזוז. הוא יורה עליי. צא עליו, צא עליו, צא עליו. זהו. נייס. וואו! נייס, אחי.